בחצי שנה האחרונה. אנגלית גם כן, הלאה. מדריכי שירות, יש לנו לא מעט אנשים שנעזרים בנו ביבואנים, יצואנים, אנשים שמרגישים תלונות על היצף, היטלי סחר, שאלות על מכס, אגודות שיתופיות. האתר בנוי ככה שכל אחד יכול לגשת, לראות, יש לו מדריך שירות, יש לו שאלות, יקבל תשובות דרך מדריך השירות. רק עושה משפט, בכל אותם יחידות שיש גם מה שנקרא בפנייה טופס ממוחשב, כל הטפסים ממוחשבים, התהליכים ממוחשבים, מה שנקרא, מאלף עד הסוף. הוא ממלא את הטופס, מצרף את הצרופות, עושה שגר ושכח, וניתן לבדוק, יש סטטוס נט, מה שנקרא, באתר, שהוא יכול בכל רגע נתון להיכנס עם אמא שלו, לראות מה סטטוס הבקשה, וכל אחת מהבקשות שהוא הגיש. כמה פניות יש לנו? אנחנו צריכים להתרגל למספר החדש, זאת אומרת, בגדול, היו לנו קרוב למיליון כשהיינו עבודה יחד עם תחום תעסוקה בשנה שעברה. החלק של הכלכלה, נכון ב-17, נכון עכשיו בערך קרוב ל-70,000. 70,000? 70,000. ב-17 רק היה תחום כלכלה. צריך לזכור שהקהל שלנו בעצם מקהל של... אתה קרוב למיליון? כן, רק המעונות היום זה היה כל התשובה, הכל לא אוטומטי. מקהל של אנשים פרטיים שצרכו שירותים כמו מעון יום, עברנו בעצם להיות משרד של... זאת אומרת, זה לא היה מעונות יום, אגף להכשרה, כל הרישום מהנדסים, חשמלאים, רישיונות, הכל הליכי, הכל ממוחשב היה. כאשר התמסרנו מתנה למשרד השכן, כן. מה זמן המענה? לא, זה מיידי. מענה מיידי? באותם נגיד עמיל מכס שפונה לבקש שחרור במכס, זה באותו יום. באותו יום. עמיל מכס זה באותו יום, יחידות אחרות. עוד פעם, זה תלוי האם צריך לעבור שלב של השלמת מסמכים או אם הגיש את כל התפוצה, זאת אומרת... הנה, ניקח פה דוגמה. סחר חוץ, קלאסיו של סחר חוץ. מה זה מענה? הבקשות מגיעות דרך האתר, גם דרך האתר, אבל צריך לבדוק אותם, זה לוקח זמן. אבל אנחנו רואים שבמהלך 2017, בכלי הסיוע של סחר חוץ, 14 משתמשים נכנסו לבדוק, לראות מה הם זכאים ואיך הם יכולים ליהנות מכלי הסיוע של המשרד. הלאה. אזורי תעשייה. היום כל יזם שרוצה להגיש בקשה, הכל נעשה דרך האינטרנט, הוא יש לו מפה, הוא רואה במה מדובר, איזה שטח הוא מציין לנו, אנחנו חוזרים אליו גם כן בתשובות באינטרנט. המטרה שלנו, אנחנו נראה את זה בסוף, את הניירת לחסל ולהגיע, היום אנחנו עומדים לסדר גודל של 85% מהבקשות שהן ממוחשבות, להגיע, סליחה, 80%, להעלות את זה עם השנים, שנגיע השנה הבאה קרובה 85% ולהגיע למספרים גבוהים. מחשבות עלויות ליזם בשלוש שפות, אנחנו מדברים עם קהל שגם לא יהודי, יהודי, שיבין מה העלות שלו לקרקע, אם הוא רוצה גודל של קרקע מסוימת, מה המשמעות של זה, בכל מקום זה עלות שונה ואחרת, כמה זה אמור לעלות לו. הלאה. ברשות להשקעות. רק עוד הערה, כל אותם מדעים שאנחנו נותנים, במידה ומעורב בזה גם גוש, חלקה, כמו המקרה הקודם שהוא דיבר עליו, אנחנו גם מציגים את הגוש חלקה, אנחנו עובדים במה שנקרא שקיפות מול מפי. אנחנו מציגים את הגוש, מציגים את החלקה, הוא נעמד על הגוש עם העכבר, הוא אומר לו מה הגודל, מי פנה, זאת אומרת, כל הנתונים מוצגים שקיפות מלאה. הכל מתוך המערכות הטיפוליות. הרשות להשקעות יש לה כבין 20-30 מסלולים שהיא מסייעת למפעלים, והכל נמצא פה, ההגשה נמצאת פה. פעמיים בשנה גם מפורסמים התוצאות של הבקשות, כדי שכל עם ישראל יראה מי קיבל וכמה קיבל. הלאה. רשימת מכסות. מכסות, סליחה. מכסות יבוא. מכסות יבוא, יש לנו עשרות מוצרים שאנחנו חלק מהמלחמה ביוקר המחיה. יש הפחתת מכסים, המכסות הללו. היבואנים פונים, מקבלים, יש להם תאריכים להגשת הבקשות, ואחרי זה גם מפורסם מי קיבל, כמה קיבל, ובאיזה מחיר הוא קיבל. אתר הוראות מנכ״ל, הוראות מנכ״ל יוצאים בתדירות על כל, בעצם על כל תקציב כמעט, לא כמעט, כל תקציב יוצא הוראת מנכ״ל
שיש לה שני חלקים, אחד הוראה ארוכה בה כל המפרטים, והוראה פשוטה, יש תמצית לתקציר של ההוראה כדי שאת יוטות עם ישראל יקראו את העמוד הראשון, תמצית מנהלים כזאת, יבינו האם הם יכולים ליהנות מההוראה הזאת, מהתקציר הזה, ואם כן, איך הם צריכים להגיש. חשוב להגיד שכל מרבית הכלים שלנו, שהם לא על פי חוק, הם מונגשים באמצעות הוראות מנכ"ל, שהם מסלולים, כלי הטבות שאנחנו מפרסמים לציבור. זה יכול להיות הקצאות למפעלים שלא על פי חוק עידוד, מסלולי תעסוקה לסבסוד שכר, עידוד ייצוא וכן הלאה. למעשה כל הכלים של המשרד יוצאים בצורה הזו, אנחנו דואגים מאוד להנגיש אותם גם ברשימות באתר, גם בתמציות, כדי שהתמצית תהיה מאוד מאוד קריאה ופחות משפטית. בדרך זה הם יכולים להיכנס פנימה, אבל באמת יש כאן, מאז שהכנסנו את התמציות לפני כשנתיים, באמת שינוי גדול וגם בפניות וגם בעיינות מבחינה זו שמבינים. זה מאוד מאוד משמעותי. והקמת פורטל משרדי חדש, שיהיה נעים, נגיש, ידידותי למשתמש, וזה חלק מהפרס שקיבלנו עליו מול שאר משרדי הממשלה. אז כמו שאמרתי מקודם, אנחנו בתפסים מקוונים, אנחנו רוצים ב-17 שתמשו 68,000, ב-18 אנחנו רוצים שישתמשו 100,000, לעלות מ-80% ל-85% על כל שלל יחידות המשרד. טוב, זה כבר אמרנו, תחזור על זה. לא אמרנו, הנה, אבל אם זה סיכום קצר, זכייה במקום הראשון בקטגוריית אתר האינטרנט, על הצטיינות והענקת שירותים איכותיים, לשיפור השירות מבין 22 משרדי הממשלה, מטעם רשות התקשוב. מילה אחת על מה שיש למטה, שער אחד לכלכלה זו אפליקציה שאנחנו עובדים עליה להנגשת כלי המשרד לעסקים בצורה פרואקטיבית. הרעיון הוא לא רק שאתה תיכנס להוראות מנכ"ל שלנו, לכלי סיוע שראיתם ותראה מה יש, אלא שבעצם לקוח מזין את המאפיינים שלו ואנחנו מציעים לו בפוש כלים שהוא לא היה מודע לקיומם. אם הוא אומר, אני בפריפריה, אני מעסיק ערבים, אני מתעסק בענף זה וזה, ויש לנו תמיכות, אז אנחנו בעצם נדחוף את זה, ולא רק שאת נציע לו. אנחנו עובדים על האפליקציה הזו, אנחנו עכשיו במיקום כלים מאוד מאוד ענף, ואנחנו השנה מתכוונים להתקדם עם זה ולצאת. המשמעות של הדבר הזה, מאוד פשוט, זה מאוד פשוט, אנשים לא מכירים את כל השירותים של מדינת ישראל, נותנת להם, בדיוק. כך בכל משרד. אנחנו משתדלים להתגבר על זה. אמת. בואו נדבר על מענה לפרסים. רק שנייה, בואו נגמור את הנקודה. איך? הנקודה האחרונה. רק הנקודה הזאת, ביצוע החלטות ממשלה והנגשת מידע לציבור. אנחנו רואים שב-2016 משרד הכלכלה עמד על כ-80% מימוש מהחלטות הממשלה, ועוד 20% נמצא בשלבי התארגנות, זז, התקדם לשנים הבאות. חלקם נתקע בחסם כזה ואחר, אבל הנקודה המרכזית הוא שאנחנו מדברים על השוואה ממוצעת של הממשלה ל-70%, אנחנו כמעט ב-20% מעל. יש לנו מערך מאוד סדור אצלנו, נקרא זה באגף אסטרטגיה ותכנון מדיניות, שאנחנו עוקבים אחרי כל החלטות הממשלה, כאשר הפול בזמן, כאשר המשימות מפורקות אצלנו ישר לתוך תוכניות העבודה של היחידות. זאת אומרת, לא רק מה שעוקבים במשרד ראש הממשלה, אלא גם הפרטי פרטים של כל שורה בתוכנית העבודה, בעצם מתוך נגזרות החלטות הממשלה. ואנחנו עוקבים, אז זה באמת מגביר ביצוע, ומה שאתם רואים פה על המסך, אלה שלוש חוברות שגם מסרנו לכם, הסיכום השנתי של עקרי העשייה בתמצית, שזה ממש תוכנית העבודה, אבל גם את הדוח של הוראות מנכ"ל שהזכרנו כאן, בעצם כל הכלים לציבור, ואתם יכולים לראות את החתכים של הביצוע, כמה ערבים, כמה חרדים, כמה באזורי עדיפות לאומית, כמה בכל רשות וכן הלאה, כל דבר לפי החתכים שלו, זה גם כבר מפורסם באתר, ואנחנו מקפידים לעשות את זה על מנת שבאמת תהיה תמונה בהירה לגבי, דעתי את תסתכלת על השנייה. כן. כן, אז פה באמת בהוראות מנכ"ל יש שם את כל החתכים של איך הכלים שלנו בעצם השפיעו ברמת נשק. כמה אנשים מוגבלות אתם עשיתם במשרד? רואי? רואי. אנחנו... אני צריך לרענן... אין בעיה, אתה רוצה להתארגן? אני מיד אגיד את הנתון המדויק.
אין בעד, נחזור לזה. חוף כיסור. מענה לפניות ציבור, שאילתות חופש מידע. אולי את רוצה להתייחס רגע מה יחידה חופש מידע? מצוין למצגת 2017. יש נתונים לגבי שנת 2017 לפי המצגת? לא, זה פה זה 2016, לא שווה. כי אין לנו את הנתונים לגבי 2017, אנחנו עוד כחודש אמורים לקבל אותם. מה, חופש מידע שלהם עד יולי? כן, גם זה חשוב, כי הפיצול הזה הוא די משמעותי בהקשר הזה, ולכן חשוב שגם נסתכל על הנתונים של 2017, נכון גם לפי השנה הראשונה, אבל ככלל מבחינת פניות, משרד הכלכלה היה עם מספר רב של בקשות חופש מידע מבין המשרדים המובילים, נדמה לי היה שני או שלישי מבחינת היקף הבקשות לחופש מידע. מבחינת האחוז היענות החיובית לבקשות, הכוונה מי שמתקש לקבל מידע, גם האחוזים יפים. מדובר על, אני מדבר על נתונים של 2016, כשלושת רבעים מהבקשות הם מי שביקש מידע הוא קיבל מידע, והיתר, אני מניח שהייתה איזושהי הצדקה או שזה סוד מסחרי או פגיעה לפרטיות. כן, עכשיו בשנת 2016 היו 423 בקשות. אפשר לראות שב-2017 יש ירידה חדה של סך הכל 68, ונדמה לי אם עושים ממוצע יצא משהו כמו 130-140 בקשות, אני מניח, עד ל-2017. לדעתי, ככה על פני הדברים, נראה שהפיצול אכן גם רואים אותו בנתון הזה, כי מטבע הדברים כל חלק רב מהבקשות נגעו לזרוע העבודה ושהיא עברה למשרד הרווחה עכשיו. אבל יש שתי הערות בנוגע לדוח התקשרויות שצריך לפרסם אותו, למעט הדוח האחרון. לגבי העניין של כל נושאי רווחה, תעסוקה, עובדים, הציבור יודע שחל השינוי הזה? לא. הוא לא יודע משתי סיבות. גם כשהיינו משרד אחד, עדיין היה ועדת עבודה ברווחה בכנסת, זאת אומרת, זה לא מה שנקרא בא לידי ביטוי בכל ה... כשפונים אלינו, מה עם המעונות? לא, איך בדיוק, איך מפרסמים לציבור שחל השינוי הזה? תראי, אנחנו קודם כל הפרדנו את אתר האינטרנט במהלך 2016. פונים אליכם, אתם מעבירים את המידע, אתם... לא, לא, לא. הפנייה, מאחר וכל הפניות לתחום התעסוקה במקרה הזה, אם זה חשמלאים, הנדסים, הכל נעשה ישירות דרך האתר, אז מאחר והפרדנו את האתר, הוא באופן אוטומטי ניגש כאילו לאתר תחום תעסוקה שאנחנו בנינו להם אותו כחלק מגזרת משלנו. הפנייה ליחידות היא הייתה תמיד ישירה, מי שהיה צריך מעונות יום בנה למעונות יום, זאת אומרת זה לא עבר, לא הוגשת טלטלה בצד של הלקוחות. מבחינת הלקוח הוא לא מרגיש, מה שאנחנו עשינו את הלינק, שינינו את הלינק מכתובת כזאת לכתובת כזאת. סליחה. אז לגבי דוח התקשרויות, למעט הדוח האחרון, אני אקדים ואומר ככה, דוח התקשרויות מוגש כל רבעון והמועד להגשתו זה 45 יום אחרי שמסתיים כל רבעון. למעט הדוח האחרון, השלושת הדוחות הקודמים פורסמו באיחור, וחשוב שישמר השטף הזה צורת העבודה הרגילה של פרסום הנתונים האלה, כי נתונים פרסמים במקביל על ידי כל משרדי ממשלה ויחידות הסמך, ולכן חשוב שהנתונים יפורסמו בבת אחת עם כל המשרדים האחרים. ועוד נקודה אחת שהיא נוגעת יותר למדדים שלנו, יש נוהל של פרסום תשובות שניתנו בבקשות חופש מידע, שצריך לפרסם אותן באתר המרכזי לחופש המידע. לדוגמה, אם מישהו ביקש לקבל איזשהו נתון, פרוטוקול מסוים, שסביר לנו שיש לו איזושהי חשיבות ציבורית, אז הנוהל מכוון למקרים האלה שצריך להעלות את התשובה הזאת מקום שאין פגיעה בפרטיות של מאן דהוא, אז צריך לפרסם את התשובה הזאת באתר הממשלתי. ב-2017 לא פורסמו תשובות על ידי משרד הכלכלה, וזה מן הסתם זה יבוא לידי ביטוי בדוח של 2017 שאנחנו נפרסם אותו במהלך השנה הבאה. אנחנו נתקן, נשפר את זה. זה יחזור לכם גם הרבה עבודה, לפרסם מענה לפני חופש מידע. אנחנו בתחילת המרכז עשינו סדר רציני אצלנו בתחום הטיפול בחופש המידע. מינינו, נתנו לו את כלי העבודה,
אני מדבר שזה הלך יוסי דולפן. הוא במשרה מלאה? הוא לא במשרה מלאה, אבל יש לו את כל הזמן שהוא צריך בשביל להתעסק בעניינים האלה. אנחנו באמת רואים בחודשים האחרונים. מה התפקיד המקביל? הוא מנהל המידע במינהל שלי, במינהל משאבי אנוש. והוא עשה סדר גם אחורה וגם קדימה וגם הדפות יש לו ארבעה חודשים ורוצה עבודה טובה. אני משוכנע שנבוא לפה בשנה הבאה ונהיה מצטיינים. אוקיי, אני רואה שבמענה לשאילתות ישירות של חברי כנסת הוגשו לכם רק שתי שאילתות. נזכירו שלא היה פה שר ב-2016. לא, עד 2016. לא היה שר במשרה מלאה. כן, הבנתי לזה. תמיד יש. כן, היה שר. היה שר, אבל חברי ראש הממשלה. אבל עד יולי 2017 הוגשו רק שתי שאילתות, ואחת מהן לא נענתה? ככל ה... כך לפי נתונים שקיבלנו מהכנסת. אני לא יודע לדווח מה... מה הייתה השאילתה שלא נענתה או לסיבה שלה, אבל הנסיבות המקלות הוצגו שלא היה לנו... לא, איזה שם זה לא אומר שלא עונים לשאילתות. בואו. גם למשרד החוץ יש שאילתות לפי הקו הזה, גם משרד החוץ הוא ללא שר. כן. משרד הבריאות היום הוא ללא שר, כן. לא חסר. הם עדיין צריכים לענות לשאילתות. ברור, זה ברור. הם גם צריכים לענות לשאילתות, לפחות לחלקן. אז השאלה מה... אפשר לדעת מהי? מה הייתה הבעיה שם? כן, אנחנו נדאג לברר מה הייתה השאילתה. אוקיי. לגבי... ולגבי השאלה שלי להעסקת עובדים, גם עובדים מוגבלות וגם בכלל אוכלוסיות ייעודיות. אוקיי. אז אנשים עם, יש לנו 10 עובדים עם מוגבלות משמעותית, כפי שעשינו למשרד החדש, זה מעבר 2% מכוח העבודה במשרד. 2% מכוח העבודה? אוקיי. ועובדים... בני מיעוטים 3.5% ו... יש לי 3.5 עובדים. מה? יש לי 3.5 עובדים. לא, לא, לא. גם מחצי עשרה סופרים עליה. אבל בני העדה האתיופית 1.8. 1.8? מתוך כמה עובדים? 570. אוקיי. כלומר, יש עוד מה לשפר. באוכלוסייה, אנחנו בסדר יחסית, עוד אחד ואנחנו בסדר. בבני המיעוטים אנחנו רחוק מהיעד הממשלתי וגם במוגבלות. נשים גברים? נשים גברים, יש לנו רוב של נשים מסביב במשרד, ורבע משולחן ההנהלה הן נשים. איך הוא מסתדר? מה קורה להם בדרך לשולחן ההנהלה? האמת היא שבכל הסטטיסטיקות היינו הרבה יותר טובים. יש לכם פה דוגמה נפלאה. באמת דוגמה נפלאה. אנחנו עכשיו חכים לדור הבא. לא, אנחנו לא רוצים למצוא. זה לא הכמות, זה היכול. צריך לומר ביושר שאנחנו עבדנו, הנתונים שאנחנו מציגים, אנחנו למעשה מציגים אותם לראשונה, כי יש לנו משרד חדש והוא נחתך באופן שלא יתחשב בדברים אחרים, היו לנו סטטיסטיקות הרבה יותר טובות, גם של בני מיעוטים וגם של מוגבלים וגם של נשים מסביב לשולחן ההנהלה ובדרגות בחירות. ואנחנו צריכים עכשיו, כשנגיש תוכנית עבודה של המשרד החדש, אז זה יקבל גם מענה שם. אני חייבת לומר משהו, גברתי ברשותך, והמנכ"ל התייחס לזה. שנת 2016, ותכף נציג גם את תוכנית העבודה, הייתה שנה של טלטלה במשרד הכלכלה. מעבר לכך שהשר האחרון אריה דרעי עזב בסוף 15 והשר אלי כהן נכנס בתחילת 17, היינו תחת ראש הממשלה ושר האוצר לסירוגין, באותה תקופה גם פוצל המשרד, טלטלה מאוד משמעותית, מ-1500 הפכנו ל-500, החלוקה לא הייתה נתונה בידינו, במקביל גם החלק של הרשות לחדשנות, מהמדען הראשי הפך לרשות, זאת אנחנו עברנו, טלטלה מאוד גדולה, ובתוך כל הדבר הזה אנחנו בתור... באמת המשרד, הדרג המקצועי, שמצליח כן להרים את הדברים ולהשאיר אותנו באמת בצורה הטובה ביותר, וראיתם את הדוגמאות גם של אתר האינטרנט וגם של ביצוע תוכניות העבודה והוראות מנכ״ל וכל מה שאנחנו יודעים להציג. אנחנו צריכים עוד איזושהי תקופה להתיישר על הדבר הזה, וצריך לקחת את זה בחשבון.
אוקיי. היה לנו פה דיון שאת נכחת בו, אני חושבת, בעניין של חברות ייעוץ. לא הייתי, אבל אני חושבת שהייתה לי נציגה. כן, הייתה נציגה בעבר לפני שנה. עם איזה שירותי ייעוץ המשרד עובד, באיזה היקף? יש לכם מחלקת אסטרטגיה שזה דבר לפני, כן, שזה דבר נפלא במשרדי הממשלה, הדבר הזה יצא לחברות חיצוניות, אבל עם איזה חברות ייעוץ אתם עובדים בשוטף? כן, אני אגיד, היקפים ברמה משרדית כוללת, אני לא יודעת, אבל אנחנו נוכל להשיב לכם בנפרד. בעיקרון, כאגף לתכנון מדיניות, הוצאנו מכרז שהוא ייחודי מבחינת המשרד, מבחינת השימוש שלו, שהוא בעצם מאפשר ליחידות המשרד בעבודות מדיניות וייעוץ כלכלי ואסטרטגי, לעזר במאגר שלנו באופן שאנחנו ברמה המקצועית חולשים על העבודות האלה, ולא שבעצם כל יחידה נאלצת להוציא מכרז עצמאי ולהעסיק את כל המערכת בדבר הזה. אני לא יכולה להגיד שאנחנו בכיסוי מלא בהקשר הזה. יש עדיין עבודות כלכליות נוספות שמתבצעות בנפרד על ידי היחידות, ולכן גם אין לי את התמונה המלאה. אבל אין ספק שצורת העבודה הזו מוכיחה את עצמה הן מבחינת תכנים, מבחינת ניהול הידע של המשרד. אם יוצאת עבודה מסוימת ואנחנו יודעים ש... יחידה כבר עשתה ונדרשה סתם אני ממציאה עכשיו סקירה על ענף המתכת, ויחידה אחרת נדרשת לזה, אז אנחנו פשוט מנגישים, אנחנו גם מנגישים את המחקרים בתוך האתר, הפורטל המשרדי, אין סיבה שיהיה כפל עבודות. ברור. זה לא ברור. זה לא ברור. זה לא ברור. זהו שזה לא ברור, כי איך שעובדים בעיקרון במשרדי הממשלה, הרבה פעמים שכל דבר כזה יוצא במכרז נפרד ליחידה נפרדת, וכל הנושא של שיתוף הידע דרמטי. אנחנו כבר היינו במצבים שבהם משרדי ממשלה לוקחים חברת ייעוץ לעשות להם עבודה, וחברת ייעוץ כבר לא עומדת בהיקפים של בקשות מהמשרד, והיא לוקחת חברת ייעוץ לעצמה, כדי לעזור להם בבקשות, כן. כדי לעזור להם בבקשות של המשרד, זה קורה במשרדי הממשלה, זה כבר כולל בנושאים שהם נושאים אסטרטגיים, לא בנושאים רק של ייעוץ ממש מקצועי, לתחומים שאולי באמת המשרד לא יוכל להיכנס. אנחנו נעזרים בחברות ייעוץ, אנחנו עושים את זה במקומות שבהם א' צריך מכפיל כוח מבחינת הידע שלנו, בסוף עובדי המדינה, גם בידע מוגבל ומספר מוגבל, כמה שיש לנו יותר נשים בעולם. ובכל זאת, גם כשהעבודות האלה נעשות, הן נעשות באמת כדי להשאיר את הידע, וחשוב להגיד שקבלת ההחלטות והתוויית המדיניות נעשית על ידי המשרד, אנחנו לא מפריטים את הדבר הזה. מה היקף התקציבי של ייעוץ? תראה, היקף... אני רואה, הסתכלתי בדוח ההתקשרויות, אז ראיתי ייעוץ למכרז על 400 אלף שקל, עוד ייעוץ למכרז על 380 אלף שקל. ייעוץ למכרז זה משהו שאני לא מתעסקת בו כי הוא לא כלכלי אסטרטגי. אני לא יודעת להגיד על היקפי התקשרויות כוללים. אני יכולה להגיד לך שבהקשרים שלנו, של עבודות מדיניות שמלוות, אגב זה לא רק ייעוץ, אם אנחנו הולכים למשל על מהלכים בתחומי יוקר המחיה, אז אנחנו גם רוכשים מאגרי נתונים מנילסן, זה לא הכל ייעוץ שבן אדם בא ומייעץ, זה המון מאגרים, נתונים, מידע. אנחנו הגענו בשנה האחרונה, אם אני לא טועה, ל-6 מיליון שקלים, אבל זה לא כולל רק עבודות נקודתיות של האגף, זה גם עבודות של יחידות, אבל כאמור זה לא מכסה את הכל, אין לי את התמונה המלאה של כל סוגי התשלומים למיניהם, זה מן הסתם יותר מזה. וכל המידע שהן עובדות עליו, חברות חיצוניות, כולו נשמר. בוודאי. ברור. בוודאי. כן. כן, זה היה, אוקיי. אני רוצה לחזור רגע לנושאים ששאלתנו מספר שאלות בעקבות הדיון הקודם על החוק לעידוד השקעות הון ועל המענקים. אחד הדברים שנאמר לנו כאן על ידי רשות ההשקעות זה שכמדיניות גורפת ובלי בחינה פרטנית, אתם לא מפרסמים נתונים בנוגע לפרטי ההתחייבויות של מפעלים שנעשו בתמורה לקבלת מענקים מהמדינה. על אף שהחוק מאפשר לכם לעשות זאת. בהתאם להסכמות שהגענו עם התנועה לאיכות השלטון, אנחנו מפרסמים פעמיים בשנה את כל כתבי האישור שהרשות הוציאה. במסגרת זה נאמר שם שם החברה, המיקום שלה, במה היא מתעסקת, גובה ההשקעה. זה ראינו את הטבלות.
אנחנו... אבל פרטי ההסכם, למה התחייבה החברה בשביל לקבל את המענק? לכמה העסקת עובדים? היכן עובדים? זה כתוב, זה כתוב. באיזה דרגות? בתוך כמה זמן? זה... היכן זה אמור לקרות? כל הפרטים שיכולים לשרת גם את הציבור, שבסוף הוא משקיע המענק, זה כספו. אני לא חושב שפירוט פנימי של העובדים זה דבר נכון לפרסם, כי בכל זאת אנחנו גם חייבים את... מה פירוט של שם השמות שלנו? לא, את תפקידי עובדים וחברות עובדים. אם חברה מתחייבת להוסיף 26... יש קטגוריות שרלוונטיות שאפשר לקרות. אצלנו הסקטורים זה בעיקר עובדי ייצור. זה פחות עובדי מנהלה, עובדים חייבים לעבוד בתוך המפעל ולא לשבת באיזה מטה כזה או אחר שהוא אינו אזור פיתוח א', אז ככה שכל העובדים מבחינתנו עובדים של המפעל, רובם ככולם הם גם עובדי ייצור, כי לשם אנחנו מוכוונים. מעבר לזה הוספנו עוד פרמטרים החל משנת כתבי אישור החל מ-14 שעכשיו באים לפתחנו, של שכר עבודה, פריון, וזה לא נתונים שיהיה... נתונים כמו כמה עובדים בפריפריה המפעל הסכים להשיג. זה אתם מפרסמים? כן. כן? כן, יש שם תוספת, יש לי פה דוגמה של הפעם האחרונה שלך. בבלוג שהצגתם לי לא היה שם דוגמאות לכמויות בפריפריה. או להראות לך דוגמה של ה... כל החופש הזה שקודם זה רק פריפריה. זאת אומרת שיש תוספת עובדים למפעל, 20 עובדים, זה בתוך המפעל. לא, זה ברור, זה כמו שטוב, אבל מתייחסים בסוף לכמות עובדים כוללת. אני יכול להגיד לך שלא. לדוגמה כוללת. מתוך תושבי הפריפריה. לא רק איפה המקום של המפעל. אפשר להגיע לקריית גת, כמה עובדים מתוך קריית גת. בואו נראה. זה כל הדוגמה של מה שאנחנו מפרסמים, שוב פעם, זה פעמיים בשנה, זה כתבי אישור. לדוגמה, באשדוד יעקב, אזור פיתוח א', אושרה לחברת לוג מוצרים פלסטיים, 1993 בע"מ, מספר תאגיד, הרחבה למפעל לייצור פקקים ייחודיים, בקבוקי חסם, אביזרים רפואיים ובקבוקי תרופות VMS, בהיקף השקעה של 31 מיליון ש"ח, 843 אלף. המפעל יקלוט 6 עובדים נוספים בגין תוכנית זו. זה יעד העובדים של החברה. אנחנו לא יודעים אם העובדים עליהם באמת מתושבי הפריפריה או לא. אנחנו לא מחייבים אותם להעסיק את תושבי הפריפריה. הם חייבים לעבוד בפריפריה, אבל הם לא חייבים להיות תושבים של... זה לא מסלול לתעסוקה, זה נתתי מסלול לתעסוקה להם לפריפריה וכאלה. במסלולי תעסוקה יש להם לפריפריה. מתן אברמוביץ' התאחדות התעשיינים. לא... אבל יש בה מסלולי תעסוקה שהם מתחייבים לנגיד 90%, 50% פריפריה. אנחנו לא מחייבים את העובדים לגור בפריפריה. המפעלים עצמם חייבים להיות בפריפריה, והתעסוקה חייבת להיות בתוך המפעלים. זה הבעיה, אני חושבת להעסיק עובדים, זה זה. כן, זה נותנים את הכסף. המטרה היא להעסיק עובדים מהפריפריה. סביר להניח שרוב עובדי המפעל, לא עובדי המטה אולי, אולי עובד מטה יכול לעבוד בחוץ, אבל העובדים הם עובדים סביר. בעיקרון חוק עידוד השקעות הון עובד באזור פיתוח א' בצפון ובדרום, עובד גם באזורים מיעוטים כשהם נמצאים במרכז, אבל זה לא הדיון כאן. חשוב להגיד שאנחנו נעים בין הרגישות העסקית והמחויבות לסודיות מסחרית שאנחנו מגישים, מחויבים כלפי החברה, צריך לדעת, הם מגישים לנו תוכניות עסקיות מקיפות. ורק על בסיסן אנחנו בוחנים ומאשרים, אנחנו מוציאים החוץ לדברים שאנחנו מחויבים, אבל גם שלא פוגעים בסודיות המסחרית. צריך לדעת הרבה פעמים שבשלב הזה, כשהם מקבלים כתב אישור, הם עדיין עוד לא חושפים. יש מפעלים שעוד הרבה אחרי מבקשים שלא נוציא לאור במה הם עומדים לעסוק ואיזו תחרות הם עומדים להכניס למשק, אנחנו בתווך. ולכן במקרה הזה כשאנחנו אומרים התוכנית עוסקת ספציפית באיזשהו ענף וזה מספר העובדים ואיפה היא תשב, זאת אומרת אני חושבת שנתנו פה באמת את המקסימום, כאשר המסלולי תעסוקה, כפי שנאמר, הם גם מתייחסים לאוכלוסיות וכן הלאה, ערבים, חרדים, ושם אפשר גם לרדת ליותר פרטים ואנחנו עושים את זה. לא כל כך הבנתי מה העניין, זאת אומרת, סודיות מסחרית בוודאי, וגם תמיד אפשר להוריד חלקים שהם לא מתאימים או שאי אפשר להכניס אותם, גם החוק חופש מידע מגן על הזכות הזאת, בוודאי. אבל מה הסודיות המסחרית במקרה כזה? מגיעה חברה לבקש מענק. סביר להניח שהיא תגיע בכל מקרה, גם אם זה יפורסם. אז קמו כמה דוגמאות. מה הבעיה לפרסם את פרטי ההסכם? עם השחרה של דברים שעלולים לפגוע במסחרית של החברה. פרטי ההסכם זה הכתב אישור למעשה. הכתב אישור זה בינינו לבין אותן החברות. הכתב אישור הוא גם אחיד לכל החברות שמקבלות, אין פה איזה משהו שונה. לא, זה כן, זה רק מחדד את השאלה. אנחנו מפרסמים בגובה ההשקעה. אין פה משהו שהוא סודי בעיקרון. לא, אנחנו מפרסמים בגובה ההשקעה. גם בכתב אישור אין שום פרט שלא מופיע פה.
כאילו אין פרט, ההשקעה היא רשומה בכתב אישור, היא רשומה גם כאן. ההתחייבויות שלהם לא רשומות בכתב אישור, זה חלק מהבקשה שהם מגישים, ששם יש עוד המון נתונים מסחריים של החברה. איזה עוד נתונים אז נמצאים שם, חוץ מכמות העובדים, שזה מה שאתם עושים? אתם עושים מיקום כמות העובדים והמפעל. וגובה השקעה. ברור. לא, והענף, והמוצר. שוב, ברור, זה כספי ציבור, זה ברור שאתם מפרסמים. אבל איפה, מה הדברים האחרים שלא נמצאים שם? בהוראות מנכ"ל יש את הפירוט, מה הוא צריך לעשות המפעל כדי לעמוד ב... אבל זה כבר בהוראות מנכ"ל נמצא. לא, גם בכתב אישור, כמו שאלי אמר, יש המון פרטים בבקשה, וכתב האישור מאשר את הבקשה. לכאורה, אם היינו חוזרים לבקשה, היינו צריכים לפרסם מחזורים עסקיים של אותו מפעל, כל מיני נתונים שהם... שכר עבודה. שהם ברשותו. ולכן, במקרה הזה, כשאנחנו מפרסמים בעצם את אותן שורות תחתונות, אני חושבת שאנחנו נותנים את המידע מלא שאתה... שורה תחתונה שלא נותנת לציבור אפשרות לבחון האם החוק הזה הוא חוק שעדיין מתאים, גם לציבור וגם לנו חברי הכנסת. האם זה חוק שבאמת משתלם לנו כחברה להשקיע בו? באיזה היקף צריך להשקיע בו? האם באמת צריך להשקיע בעיקר במפעלים גדולים, בחברות גדולות, או שאולי הציבור, ושוב, אולי אנחנו נציגיו רוצים בכלל לשנות את המצב הזה כדי להשקיע יותר דווקא בעסקים קטנים? אולי זה יותר משתלם מבחינת העסקת עובדים בפריפריה? כדי לבחון את כל הנתונים האלה, צריך מידע. זה לא, הנתונים האלה הספציפיים של תאגיד זה או אחר לא ייתנו את התשובה. אנחנו נמצאים כרגע... לא, אם את יודעת, אם את יודעת לבוא ולהגיד, אינטל קיבלו, אני סתם משתמשת כדוגמה, אבל כמה עובדים הם באמת מעסיקים מתוך קריית גת? כמה עובדים הגיעו למשרות בחירות? כמה עובדים, למשך כמה זמן העסקה? לא יודע, יש המון נתונים שאנחנו יכולים לעזר בהם כדי לבחון אם זה נכון לתת לארבע חברות את כל ההטבות שבעולם, או שאנחנו מעדיפים לחלק אותם ליותר חברות. זה באמת עולם של מדדי התוצאה, התפוקה שנראה כאן עוד מעט, וגם זה עולם של בחינות אפקטיביות שאנחנו מנהלים כרגע בכמה וכמה מישורים במשרד. זה תהליכים מחקריים, הם יותר ממושכים. אבל אנחנו צריכים לפקח על זה. לא, בסדר, זה יצא. אנחנו צריכים לראות את המידע. זה יצא ברגע שאנחנו... אבל זה תהליכים מחקריים כדי להראות האם בפריפריה זה שהשקענו בסוג השקעה א' ולא סוג השקעה ב', זה לא פרטי כתב אישור זה או אחר. לא, אבל שוב, אנחנו מדברים על מידע גולמי, אנחנו לא מדברים על מידע. זה לא שאנחנו מבקשים להחברות. אנחנו לא מבקשים להשיג עובד שגר בפריפריה. זה לא חלק מהחוק ומהנהלים. אנחנו מבקשים מהם להשיג עובד. סביר שאותם מפעלים שנמצאים באזור פיתוח הלב. הסבירות הזאת היא לא נכונה, בגלל זה אני מתפרצת כרגע. אני גרה בגליל העליון, אני יודעת על מה אני מדברת גם. אני רואה חדשות לבקרים. אני מניח שמישהו שעובד לקריית שמונה, לא יודע כמה מגיעים מתל אביב לקריית שמונה לעבוד כולם. אני יכולה להביא לכם נתונים מה? תציגי את עצמך. אני סבדר אונה, אני הייתי בכירה בהייטק, אני הייתי מצב הפוך שמאיילת, אני חברת קיבוץ איילת השחר, אני הייתי טסה לעבודה פה בירושלים. זאת אומרת, מצד אחד כאילו מדברים, נותנים לפריפריה וגליל עליון לפריפריה, מן הסתם, ומצד שני, כשנותנים, ואני יכולה להצביע על המון פרויקטים כאלה אצלנו בגליל ב-20 פלוס שנה האחרונות, בסופו של דבר יש מנערת הטסה של אנשים ולא משתמשים בכוח הפנימי. אני הייתי אחת היזמית ביחד עם מתי קריית שמונה, שנשלב את הפעילות של... יש לנו שלוש אקדמיות באזור, זה תל חי, צפת, וירדנו גם לעמק הירדן שם. אחר כך נפתחה גם ברמת הגולן. זאת אומרת, יש לנו אקדמיות, להפך, אתם, אני חושבת שמה שסתיו אולי גם צריכה לשאוף בזה, צריכים לחייב אותם להשתמש בכוח מקומי, במיוחד במקום שיש אקדמיה, אז בואו נגיד שהאוכלוסייה לא מוכשרת במרכאות. אז יש אקדמיות, אז בואו נכשיר, תחייבו את החברות בדברים האלה. כי מה החוכמה שאני אטוס לעבוד בירושלים, למה שאני לא אעבוד באזור המגורים שלי? אני לא מצליחה. נכון היום, אין חובה להעסיק אנשים מהפריפריה. בואו נדע על האמת, נשים את זה יותר מהשולחן. אני מניח שרוב... אנחנו מדברים על אולי מה שקראו למרכז יוקנעם וקריית גת, שאולי מזולגים אנשים לא מאזור הפריפריה, ככל שנכנסים פנימה יותר, אני מניח שאנשים שגרים באזור באים משמה, וזה המצב נכון היום. אבל זאת תכלית החוק. אנחנו נתקלים בכל כך הרבה... אתה לא מוצא סתירה, גם תכלית החוק שהמטרה שלה, והמטרה, אחת המטרות המובהקות ב... גם כתוב, במה שכתוב כמהות החוק, היא לדאוג להעסקה ועידוד תעשייה בפריפריה. ואז הדבר הזה אפילו לא נבחן, כמה עובדים מועסקים בפריפריה?
שאלה. אנחנו לא... כמה אנשים מהפריפריה, לא... לא שכרנו את זה, לא בדקנו את זה אף פעם. אז איך בחנתם כדאי להמשיך עם המענקים? הבדיקה היא קודם כל שאנחנו רואים שמפעלים זזים מצפונה ודרומה, זזים מהמרכז. אנחנו רואים את היעילות של זה, זה קיים. היעילות היא קיימת, אנחנו רואים את זה כ-40 מפעלים מורחבים או זזים מעתיקים את עצמם. יש לנו 40-15 חדשים. 25 מתרחבים בגלל ההטבות הללו. יש לך מיפוי במפעלים שהם ממוקמים בפריפריה, כמה מעובדים באמת שייכים, גרים בפריפריה? מי ששייך למענק נגב, מי שמגיע לזכאי למענק נגב, דרומית לקו 100, שם אחד התנאים זה שגם העובדים יהיו מהפריפריה, אחד הפרמטרים שנבדקים. ומה הנתונים? אין לי את ה... כמה מפעלים יש שם וגם עובדים בפריפריה? אין לי את הנתונים כרגע, אני יכול להעביר את זה בהמשך. ולגבי מפעלים אחרים? 40 המפעלים שהם ככה? לא, 40 המפעלים זה חלק מקו 100. גם למשל החברות שהמנכ״ל דיבר על חדשות כרגע שהשארנו עכשיו בדרום, כשמוקמים 6 מפעלים בערד, אנחנו נוטים להניח שמי שיעבוד במפעלים האלה הם אנשים או מערד או מהפזורה הבדואית או מקסימום היישובים קצת יותר מרוחקים אבל מהאזור, אנחנו לא נקדים לחשוב שאנשים מתל אביב יסעו לעבוד בערד, למרות שהיא לא פוסלת שזה יכול להיות, אבל בואי, זה בסוף שלו. זה בודדים. חוץ מזה, יש הבדל בין לקבל עובדים. אני אומרת לכם, אני חיה בפריפריה, אל תטעו לחשוב שזה ככה, זה ממש לא נכון. זה חלק מהבעיה הכי מרכזית של כל הסיפור. אני יכולה להגיד לכם שהיה קו פעיל ערכי ישראל ממחניים, על הבוקר, עד לפני 8:30 יצאו 7 טיסות מהצפון ובמקביל השבע טיסות הביאו מהמרכז. מה ההיגיון של זה בכלל? אני מעריכה שגם באזורים, אני מעריכה שבאזור נהריה והצפון שם זה קורה עם הרכבת, זאת אומרת... יש שם שאלה, ויש שאלה נוספת של... רוצים לקבל עובדים ולהעסיק עובדים, אבל אם העובדים מועסקים בשכר מינימום. כל העובדים שהם עובדים מהפריפריה, זה לא צריך. מה של איפה אנחנו רוצים לשים את הכסף הזה? מה הסך הכולל של כל המענקים? זה משהו שנתנו עליו את הדעת עכשיו. מה הסך הכולל של כל המענקים? בשנה התקציב שלנו זה 700, באזור ה-700 מיליון שקל. ב-700 מיליון שקלים. חלוקה של כמה היה צריך לתת לחברות מסוג כזה או אחר. מחשבה, אולי היה עדיף להעביר את 700 מיליון השקלים האלה ל... לא, לא הכל, אבל הולך למסלול השקעות הון. השקעות הון זה 350 מיליון שקל. גם יש לנו במסלולי התעסוקה שכר מינימלי, אם זה מסלול 4-18, שזה מסלול השקעה בשכר גבוה, שאגב, בתוכנית צפון הגדרנו עכשיו 90 מיליוני שקלים לטובת 4-18 בעדיפות לאזורי פריפריאליות 1-4, שזה קו כרמיאל, צפונה ומזרחה. אנחנו מעסיקים שם בשכר מינימלי של, תזכיר לי אדר, 10,000, משהו כזה, 10.5, כמינימום. בין השכר הממוצע ל-2.5, בין 10 ל-25. עכשיו, יש לנו גם במסלולים, 90 מיליון. לא, כמה בפועל, כמה נענו, לא זוכר. צריך לעשות את התחשיב כרגע של כמה זה יוצא מבחינת מספרי עובדים. לא, זה יכול לקחת חלק ככה. אבל חשוב להגיד, גם במסלולי התעסוקה, אם עכשיו אנחנו מדברים גם על אוכלוסיות, גם על נושא של שכר גבוה, בכל מקום יש שכר מינימלי שהוא גבוה משכר המינימום במשק, 6,000 ומעלה במסלולי תעסוקה, 6,500 אם אני זוכרת בעל פה, אבל כל הדברים נוכל לתת לכם, זה עכשיו שלוף מזיכרון. בכל מקרה אנחנו בהחלט מתמרצים לשכר ראוי, כאשר גברתי לגבי הצפון, מה שבאמת האמירות לגבי האקדמיה וכן הלאה, הרעיון בין היתר, ואני לא אמנה את כל הכלים בתוכנית צפון, אבל הרעיון הוא בין היתר ליצור מנוע צמיחה להקמת חממה ביוטכנולוגית, מכון מזון, מכון לאומי לייצור מתקדם, תשתיות לאומיות שישבו בצפון והתקשרו עם האקדמיות בצפון באופן שמשרות בשכר ראוי ולאנשים בעלי מקצוע אקדמי ספציפי ורחב, אגב גם מכון לייצור מתקדם זה מטכנולוגיה,
יגיעו לעבוד בצפון וליהנות מהחוזקות של המקום הזה, ובין היתר זה הרבה מאוד תושבים חוזרים. אני רוצה רגע לחדד. כדי, אנחנו מדברים פה, אני לא נכנסת למהות של החוק, ויש לי מה להעיר עליו, אני תוך כדי חושבת למה החוק לא מחייב אתכם למשל, לא אתכם, אלא מחייב את המפעלים, גם העסקה של, ראינו את זה בחלק דווקא מהדוגמאות שכן קיבלו מענקים, אבל לא בכולן. העסקה של נשים, העסקה של אנשים מוגבלות, אז כל מיני דברים שהמדינה, אם המדינה מחלקת מענקים, המדינה גם צריכה לעודד אותם. זה דבר אחד, וכמובן העסקה של שם פריפריה. אבל זה במהות. אבל אני רוצה לדבר אתכם על הסיפור הזה של חשיפת מידע ושל שקיפות ככלי לקביעת מדיניות. כשאנחנו ניגשים ורוצים לבקר את החוק הזה, אנחנו ככנסת או אנחנו כציבור הרחב, אם לא מונח לפנינו המידע הזה, אין לנו שום דרך להבין אם החוק טוב או לא טוב, אם הוא יעיל או לא, אין לנו שום דרך להבין את זה. עכשיו, אני מבינה שאתם עושים איזשהו מחקר פנימי, הבנתי גם שחלק מהם לא הסתכלתם, אבל חלקם בוודאי ובוודאי שכן, ואתם, שוב, אני חוזרת ואומרת, עושים עבודה מאוד רצינית במשרד שלכם, ואני מברכת על כך. זה מידע שאנחנו ממש זקוקים לו כדי להבין אם אנחנו נמצאים במצב נכון או לא נכון עם החוק הזה. ואין לי איפה להשיג אותו. בטבלאות שאני מסתכלת על מי קיבלו את המענקים, אני לא יכולה להבין כלום. כי כמות העובדים לא משקפת לי אם זה בדיוק העובדים שאנחנו רוצים לעודד את התעסוקה שלהם. אנחנו יודעים, אתם כתבתם את תוכנית הצפון. אתם יודעים כמה באיזה בעיות תעסוקה מטורפות יש שם. ואותו דבר קורה גם בנגב. אתם יודעים כמה זה קשה להגיע לעבודה, כמה המשרות דלות, כמה לסטודנט שמסיים במכללת תל חי לימודים, יש בערך, אם הוא מסיים בתחומים טכנולוגיים, יש לו בערך מקום אחד להתמחות בו. וזהו. אבל זה לא הכל, באמת, לא הכל בחוק עידוד. גברתי, אם, לא עבור איתך על החוברת, וחשוב לי להגיד שהיא לא סתם אצלכם. אם תפתחי ברשותך חוברת הוראות מנכ״ל בעמוד 14, את תוכלי לראות את השאלה שלך לגבי השכר. לא, אנחנו לא מתחילים עכשיו להקריא את החוברת, אבל אתם תוכלו לקבל כאן את הפאי בצד, סליחה, משמאל, עמוד 15. את יכולה לראות כאן את כל הפירוט לפי שכר, לפי המסלולים, אחר כך לפי אוכלוסיות. כל השאלות האלה תוכלו לקבל עליהן תשובות כאן. מדובר פה כאמור על כל מסלולי התעסוקה המנהליים לפי סוגים. ואלה לא השכר גבוה, אלה לפי אוכלוסיות. לגבי חוק עידוד, מה שאנחנו יכולים לתת על פי חוק, אנחנו נבדוק. כן, אבל זה נתון כללי, שוב. לא, זה נתון של הביצוע, של הביצוע בפועל. נתון כללי מדי. הוא נותן לי ממוצע והוא לא נותן לי באמת. תקלו עכשיו משמאל. אני שוב, כשאנחנו מדברים על מידע, אנחנו מדברים פעם אחר פעם על מידע גולמי. אני לא רוצה שיעשו בשבילי את הניתוחים של המידע. אני רוצה שיהיה מידע גולמי, אני סומכת על החברה האזרחית. ועל ארגוני המחקר, גם כאן בכנסת, ועל חברי הכנסת שיכולים לנתח את המידע. אתם תעשו את הניתוחים שלכם. תנו לנו מידע גולמי שנוכל לעבוד איתו. טוב, אנחנו שומעים מה שאת אומרת. זה עמדתכם בנושא. לא, נראה מה המשמעות של... נראה מה המשמעות של הדבר הזה. אני לא יודע להגיד לך ככה בשלוף. לא יודע. יש איזה מניעה את עושה מזה? לא יודע. לא, זה לא של מניעה, לא ביקשנו את זה. בתחושתך יש, מהידע שאתה מכיר. על פניו לא. אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב בגדול, בתחושה שרוב המשרות הן של תושבים שגרים באזור. זאת אומרת, תזכרו שהמענקים האלו, זה לא ניתן על מנת שמנהלים יעבדו בשכר מאוד מאוד גבוה. זה לא אנשים שבאים מ... אז יש מנהל אחד אולי, אבל לא בגלל זה המענק ניתן או גדל. אנחנו מדברים בעיקר על תעשייה שהשכר הממוצע הוא כ-12,000 שקל בחודש. אני לא יודע אם יש יותר מדי אנשים מתל אביב שמגיעים מינה וצפונה ודרומה. אז בתחושה, אז יכול להיות שבאמת באזורים הקרובים יש חפיפה או יש זליגה מאזורים שהם לא פריפריאליים או עדיפות לאומית שנוסעים ליוקנעם או נוסעים לקריית גת. אבל ברוב המקומות נאות חובב, ערה, דימונה, קשה לי להניח ש... אני חייב לציין שאנחנו גם נפגשים יום-יום עם תעשיינים ואנחנו שומעים את הקושי שלהם בהעסקת עובדים. ולהיכנס אליהם לתוך הניהול של המפעל, של העסק שלהם, אני אישית חושב שזה גם לא יהיה נכון, אבל כשאתה שומע את כל הקושי שלהם בהעסקה, שזה גם אחד הפרמטרים בנוסף לשכר עבודה שאנחנו דורשים מהם, אז עוד להגביל אותם, אני לא חושב שזה יהיה נכון במתכונת הנוכחית של החוק והנהלים שלו. כן, שוב, אתם מדברים על התוצאות של מה יקרה כשנראה את המידע. אני מדברת על לראות המידע.
לא דיברתי על התוצאות, לא דיברתי גם על להגביר אף אחד, דיברתי על לראות את המידע, כדי שנוכל להבין אם אנחנו עושים טוב או לא עושים טוב. אם אין לנו את המידע, זה אלף בית של התחקר עצמנו ולמדוד עצמנו. אבל אנחנו היום לא דורשים מהם, למעט במענק נגב, לפחות במסלול מענקים, אנחנו לא דורשים מהם שאותו עובד יישב בפריפריה כזו או אחרת, ולכן גם אין לנו את המידע הזה. זה לא משהו שיש לנו. זה מידע ששווה, אם אין לכם בכלל את המידע שדיברתי עליו, זה מידע שאני חושבת שאתם צריכים לבקש. וזאת גם בקשה של הוועדה, זה מידע חיוני, אנחנו עכשיו בודקים, אני רוצה עכשיו לבוא ולנסות לתקן את החוק הזה, אני לא רוצה להתבסס על אוויר, אני רוצה מידע. טוב, אנחנו שם נפנה את בקשתך, נבדוק מה המשמעות. והמהות של החוק, שהיא החשובה ביותר, שבאמת להביא לעידוד תעסוקה בפריפריה, אנחנו מבינים שזה לא עובד, אז צריכים לחשוב על דרכים חדשות. בשביל זה צריך להבין מה עובד, זה נורא פשוט. הרי כולנו שותפים למטרה הזאת. אמת. בעידוד תעסוקה, העסקה של עידוד תעסוקה והכשרות תעסוקתיות זה כבר לא אצלכם. לא, עידוד תעסוקה יש אצלנו, הכשרות לא. מסלולי תמרוץ שכר, קיצוץ שכר אצלנו, מה שאותו גרף שלמשל הסתכלנו עליו. הכשרות לאוכלוסייה החרדית, לאנשים... החוק תעסוקה. זה יצא לחלוטין. כן. אוקיי, לגבי תוכנית הצפון, מה הסטטוס, איפה זה עומד, כמה כסף הושקע? בשנה הסטטוס, האחרונה שסיימנו ב-2017. הסטטוס כרגע יצאנו עם כל המקצים ממש עכשיו בסוף השנה. אין בפניי כרגע עדיין מספרים, כי זה ממש ההגשות עכשיו הסתיימו של 17 ועוד מעט יצא מקצה 18. כל המקצים קרי, גם כל המסלולים החדשים שבעצם הומצאו במהלך תוכנית צפון, אמירה של התמודדות עם פריון בתעשייה, של מסלולים חדשים שלא היו קודם למפעלים לא מייצאים, כל השינויים במסלול 4-18, שכר גבוה כדי להתאים אותו לצפון, קרי חברות יותר קטנות, בדלטות יותר קטנות וכן הלאה. כל המקצים האלה יצאו, ממש בשבוע שעבר יצא המקצה האחרון של פריון למסחר ושירותים, ואנחנו במהלך הרבעון הראשון של 2018, נסיים את המחויבויות שלנו מבחינת התשתיות שצריכות לקום, שזה המכון מזון ומכון לייצור מתקדם, יצאו למכרז. אנחנו כאמור הוצאנו מקצים ראשונים, במהלך 18 אנחנו נשלים את התקציב בסך הכל משרדי, זה יצא משהו כמו 900 מיליון לרבות חוק עידוד, לביצוע בשנים 17-18, אין לי עוד את המספרים כאמור של ההגשה. 17 כמה היה? לא, אנחנו נצטרך את החלוקה, אני לא זוכרת בעל פה, אבל אפשר להתייחס לכל כלי, זאת אומרת, מסלול פריון, למשל, יהיה בו 60 מיליוני שקלים, יצא מקצה ראשון ב-17 של 20 מיליון, 40 מיליון יצא ב-18. כמו התעשייה, כמו בשירותים, עוד 30 מיליון שקלים. 30 מיליון עכשיו יצא, ממש בשבוע שעבר יצא לפרסום, נראה בהתאם לבקשות, אם זה לא נענה בצורה מהירה, אנחנו עוצרים ואז מוציאים מקצה. שוב, יצאנו בהליך פרסומי ביחד עם המקצה הראשון, אנחנו נערך לעשות כזה גם, החוברת היא חלק מהעניין על מנת להנגיש את הכלים. יש אתר אינטרנט, אם תחפשו תמצאו תחת הגיע הזמן צפון, שיש פה באמת הנגשה לכל אחת ואחת מהוראות המנכ״ל. כאמור, מספרים עוד אין לי, כי זה ממש עכשיו אוספים את כל ההגשות ומגיעות לוועדות, אבל... אנחנו נוכל בהמשך. ובסך הכל ההשקעה של המשרד בתחומית זה 900 מיליון? כ-900 מיליון, חלקם לא בגוף ההחלטה אלא באמת הקצאות ייעודיות של חוק עידוד השקעות הון וכן הלאה. שזה גם היה קודם. חלקם, לא, אבל אנחנו עשינו התאמות, הרי ברגע שהגדלנו את שיעור המענק של 30% בפריפריאליות 1-4 מכרמיאל צפונה, אנחנו בעצם שריינו לטובת העניין כספים שאומנם היו כספי חוק עידוד קודם, אבל הם לא שריינו לטובת האזור. זאת אומרת, עצם השריינו... כן, אבל היו לזה כבר 350 מיליון השנתי שלכם בכספי החוק. בכספי חוק, נכון, אבל לאו דווקא משוריינים לאזור. פשוט עשתם אותם, עברתם אותם להתמקד בצפון. חלק מהם נכון. אבל זה לא תקציב חדש. וחלקם הם חדשים. התוכנית הזאת דיברה על 19 מיליארד שקלים. תקציב חדש לצפון. תראי, מתוך לא רק ממשרד הכלכלה כמובן. מתוך ה-19 מיליארד, 12 מיליארד זה על תחבורה, משהו כמו 2 זה על בריאות. אנחנו קצת פחות ממיליארד בהחלטה. משרד הבריאות עדיין חולם לקבל את התקציב. משרד הבריאות עדיין חולם לקבל את התקציב.
גם אנחנו היינו רוצים יותר. אנחנו, כשהתוכנית הייתה יותר רחבה, שמנו באמת תמונה יותר מקיפה, אבל גם עם מה שיש שאנחנו מנסים לעשות. תקציב תוספתי. הזזתם תקציבים קיימים שהיו בחוק לעידוד השקעות הון. הזזתם אותם להתמקד בצפון. כלומר, על חשבון מקומות אחרים פשוט בארץ. תקציב חדש לגמרי, שלא צבענו במרכאות, אלא... כי צריך לראות, האמירה הזו היא לא מדויקת כשאמרים צבענו, כי בסוף זה מייעדים לצפון מה שקודם לא היה לצפון. בסדר, לא בסדר, אבל תקציב כבר היה. משהו כמו 300 מיליון, אם אני לא טועה, בעצם. 250-300. לשנתיים. כן. כלומר, 150 מיליון. 250 לשנתיים, זה לא בהכרח מתחלק חצי חצי. השאלה איפה הם אותו? אז אני אומרת, 90 זה 4-18 הוראת מנכ״ל. לשכר גבוה, 60 זה לפריון בתעשייה, 30 זה לפריון במסחר ושירותים. מכון ייצור מתקדם 20 מיליון, מכון מזון 15. כמה הגענו? שאלה מה היה הסתה? מה שאנחנו משנים זה מה אינו הסתה. כמה הגענו? אז יש עוד קצת שברשות החדשנות. משהו כמו 250 הוא חדש לחלוטין, והיתר הם תיעדופים בתוך... מה זה היה אמור להיות בתוכנית המקומית? איך? כמה זה היה אמור להיות בתוכנית המקומית? כשהגשנו את כל החלומות? כן. לא יודע. מה? הרבה יותר. עזבי, לא סתם התעקשנו לחשוף את התוכנית הזאת, רוצים להילחם על החלומות שלכם. היו כל מיני רמות של חלומות. הבנתי. ואגב, תקציבים, אתם בימים האחרונים היו בוועדת כספים סערה של העברות עודפים ותקציבים ממקום למקום. אתם יודעים כמה כספים כאלה הועברו? מה סך העודפים שנוצרו במשרד? כמה מהם עודפים מחויבים? לא מכיר את המספרים בשלוף. לא משהו שהוא, איך אני אומר, חריג משנים עבר. אני אומר, קודם כל, לא מכיר את המספרים בשלוף ככה לומר אותם, אבל אני כן יודע שזה לא חריג משנים עבר. לא משהו ש... העובדה שזה לא חריג היא העובדה המדריג, היא החלק המדאיג של הסיפור הזה, כי הרבה מהכספים שממש מתגלגלים משנה לשנה בלי שמשתמשים בהם. לא, אין דבר כזה שלא משתמשים בהם. אם למשל בחוק עידוד השקעות הון אישרו בסוף השנה סכום כסף ל-X חברות, אז זה חייב להתגלגל לשנה הבאה. אם החברה עומדת, אז היא מקבלת את הכסף, לא עומדת. לא, לא מקבל. אבל הנה, אישרתם לטבע מה? 30 מיליון שקל? טבע לא קיבלה מאיתנו. והיא לא קיבלה בסוף. אז מה קורה עם הכסף הזה? ברגע שאין ויבוטל להם כתב האישור, אז הכסף חוזר, לדעתי זה לאותה הוצאה. לא, לא, זה לא לשנה אחת, זה כמה שנים. צריכים לממש את הסכום בכמה שנים. אוקיי. בין 3-7 שנים. שנתיים משנת ההפעלה, הם יכולים להגיש דוח ביצוע, ואז בודקים אותם אם הם עמדו או לא עמדו. והיה ועמדו, יקבלו את הכספים שמגיעים להם, והיה ולא עמדו. הבנתי, אבל בזמן, והיה ולא עמדו, הכסף הזה מה קורה איתו? חזרת. חוזר ל... זה כבר מסע המתן בינינו לבין האוצר. או חוזר לתקנה עצמה, או חוזר לאוצר. כלומר, חוד שפשוט מאבדים את הכסף הזה, במקום שהוא ישמש לעידוד תעסוקה, או עידוד תעסוקה פריפרית, כמו שדיברנו, הוא פשוט חוזר לקופה. יכול להיות, כן. לכן לוקחים מחברות ערבויות, כדי שאם הם לא עומדים, אז קונסים אותם. לכן לוקחים מחברות ערבויות, אם הם לא עומדים, קונסים אותם. טבע נכנסה? לא אמרתי שטבע, אני לא יודע המקרה הספציפי הזה. היא לא קיבלה כסף בכלל בעידן. היא לא לקחה. לא, אבל דיברתי, התייחסתי למשהו אחר, היא לא קיבלה את הכסף, ובגלל שהכסף כבר הוקצה והיה מיועד למטרה מסוימת, אז עכשיו אי אפשר להשתמש בכסף במטרות אחרות, כלומר, אולי בכלל חוזר למשרד האוצר כדי ללכת לכל מקומות אחרים, או כדי לא ללכת בכלל, סתם להיות תקוע. כסף שהיה אפשר לעזר בו, 30 מיליון שקלים זה המון כסף. זה עלול, בדרך כלל אנחנו במגעים עם האוצר, אנחנו מגיעים איתם להבנות כאלה ואחרות שאנחנו לא מחזירים הכל לאוצר. צריכים להשתמש בזה לטובת תוספות כאלה ואחרות. כמה שנה היה כאלה דבר. אוקיי, איזה סוג של הליך יש לכם מול האוצר כשאתם לקראת כזה דיונים מדובש בשנה בעבירות תקציביות? אתם יודעים בדיוק כמה הולכים לקחת לכם? כמה מקצצים לכם? כן,
כמו שזה נעשה. מה? כן, זה לא נעשה במחשכים. אני שואלת כי לא היו נציגי משרד הכלכלה בוועדה. כי לא היה נציג, לא היה נציג, לא קיבלנו פרטים על מאיפה הקיצוצים, ממי נגרע כסף בגלל הקיצוצים האלה. אז התשובה היא כן, אנחנו יודעים, אנחנו אותם מתואמים, זה לא שאנחנו לא מתואמים. אוקיי, אז אתה יכול לענות לי על מה? על מאיפה, ממי נגרע כסף בקיצוצים של סוף שנה? מאיזה פרויקטים זה ירד? זה רשימה שירד מפה שניים, עבר לפה שניים. אנחנו יושבים את זה לפני כן ועושים את הקלקולציה הזאת. אני לא יודע, בעל פה להגיד לך, אני לא זוכר. זה גם לא יותר מדי. מה? זה גם לא יותר מדי. מה ההיקף של זה? כמה? לא הרבה. כמה עשרות בודדות. כמה עשרות בודדות של מיליוני שקלים? ההצטות שהיו בסוף שנה... שנדבר מה אפשר לעשות בעשרות בודדות של מיליוני שקלים? יש לי כמה רעיונות. לא. זה לא שזה הלך לאיבוד, זה לא הלך לאיבוד. זה ההצטות שהלכו, היה חוסר בפרו 2-3 מיליון, עבר לשם. נלקח ממקום אחד, עבר למקום אחר. כן, זה חלק מהכסף ממש עבר לתוכניות אחרות, חלק מהכסף עבר להסכמים פוליטיים עם חברי כנסת שממש לא קשורים למשרד הכלכלה. אצלנו? התחלתם לעסוק במנהלת הזהות היהודית. עובר, זה נחתך ממשרד הכלכלה, במקביל לזה שזה נחתך מאוד משרדי הממשלה, וזה עובר מקומות אחרים, זה לא כבר הסתות בתוך משרד. אני אומר לך מה, ולמה אנחנו, למה אני שואל את השאלות האלה? אנחנו לא מקבלים מידע על התקציב ברמת השמונה ספרות ומעלה. כלומר, אני יכולה לראות רק שש ספרות, ומשם אני יכולה להבין תוכניות כלליות בלבד, ואני לא יכולה באמת להבין מאיפה הכסף ירד ולאיפה הוא הולך. זאת בעיה קשה של הפיקוח של הכנסת, שלא יכולים לפקח ברמה הזאת. וכשאני מגיעה לוועדה ומקבלת כזה קיצוץ, אני כדי לפקח ולהבין, צריכה מידע, אני צריכה להבין מאיפה הקיצוץ נעשה. אולי אנחנו לא משאירים את הקיצוץ הזה, אמנם, אני לא יודעת, אתם עם המשרד הגעתם, פה אנחנו גם יכולים לעזור לכם, אולי הגעתם לאיזשהם הסכמות עם האוצר שהם יהיו לכם פחות נוחות. ואנחנו רוצים כן להתעקש לשים את הכסף הזה בעוד עידוד תעסוקה במפעלים בפריפריה. חלק מתפקיד חברי כנסת, אבל אין מידע. אז אני ספציפית, אני לא מכיר, לך אני אומר, מספרים גדולים שעברו עכשיו, לא מכיר. אם יהיה משהו, תשאלי אותי, אני אבדוק את זה. תראי לי, אני אבדוק את זה. זו שאלה כללית, כי מה שהייתי רוצה לראות זה את כל רשימת התקנות, כדי להבין, והקיסוסים שנעשו בתקנות האלה. זה המידע שהיה יכול לעזור לי, זה ממש שאלה כללית, כי לא קיבלנו את המידע הזה בכלל. אני פשוט רואה, משרד הכלכלה קיצוץ. זה לא מידע לפיקוח תקציבי, זה לא אומר בכלום. כל רשימת התקנות, מה קוצץ, מה התווסף, איך זה משפיע על השנים הבאות, איך זה משפיע על אנשים שאמורים לקבל את הכסף הזה. זה מידע בסיסי, שאגב מאוד יעזור לכם לפרסם אותו. מה, אנחנו לא מסתירים פה משהו, לא חושב שיש לו משהו שאנחנו מסתירים, זה לא... אני גם לא חושב שאתם מסתירים, אני חושב שזה רגיל שמשרד הממשלה מפרסמים, ואנחנו נלחמים על לפרסם אותו, אבל גם אם זה הדבר הזה יעשה ביוזמתכם, הדבר הזה מאוד יכול לסייע למטרות שלכם. ככה רואים איכן מתבצעת עבודה טובה, ואפשר להשקיע בלגרום איזושהי תקרה עוד ועוד. אוקיי, שומע. טוב. מה? כן, שאלה, שתי שאלות. אחת לגבי שדיבר על הפריפריה והיוזמות וירדו שם וכולי, אחת מהבעיות בפריפריה זה תחבורה. אני כבר גיליתי שאני מהגליל העליון, אז אנחנו הכי מסכנים בתחבורה. השאלה אם זה שנותנים כסף למישהו ממפעל לזה, יש איזו מחויבות שהוא יביא את העובדים מהמקום, בהסעות, או אם יש קשר עם משרד התחבורה, שזה צריך ללכת יחד, כי אחרת עובדים לא יכולים להגיע. אז זו שאלה אחת. השאלה השנייה, וזה אולי נושא יותר של הצעה אפילו, אני לא יודעת מי אחרי על פרויקט גלילליום, אם זה משרד הכלכלה או מישהו אחר. כן, למה רציתי להציע? כשזה רק התחיל, אני הייתי חלק מזה עד שמצבי הבריאותי יידרדר. ושדיברו בי קודם על המאגר, לדעת איפה אנשים גרים וכו' וכו', לפחות הידיים שלי כתבו את ההתחלה של תוכנית המחשוב בשביל לייצר את המאגר מידע. אני חושבת שצריכים להתחבר לזה יחד, כי אוספים שם מידע מדהים שיכול לשמש גם את השירותים שלכם. למרות שהזהות הראשונית שם
זה עבור מערכת החינוך, אבל כל המאגר הוא מאוד... אני פשוט הייתי עסוקה בתחילתו של כל התהליך, אז אני מכירה את זה. היה לנו, בכובע הקודם, היה שיתוף פעולה מאוד הדוק עם משרד התחבורה בהקשר של נשים ערביות וכן הלאה, כי באמת צריך לציין שהטיפול בפרט עבר לצד של משרד העבודה, ואנחנו פחות מתעסקים היום ברמת פרט. כן במקומות שבהם אנחנו רוצים לעודד מקומות עבודה, למשל עכשיו אנחנו עובדים על איזושהי תוכנית של עידוד תעסוקת נשים בדואיות, אנחנו שוקלים להכניס לשם את הנושא של הסעים, אבל ככלל זה חלק שפחות אנחנו עוסקים בו היום ברמת טיפול בפרט, כמו שאנחנו לא מתעסקים בהכשרות, וזה יותר הצד של משרד העבודה. לכן הנתח הזה אצלנו. אתם כן מתעסקים, אז רגע, אז אני למדתי, עידוד תעסוקת נשים בדואיות, אז אני אומרת, אנחנו בעצם ההבחנה, צריך להכיר אותה, ההבחנה שאנחנו עושים בין המשרד שנשאר למשרד שהתפצל, בין צד ההיצע לצד הביקוש. זאת אומרת, משרד העבודה מטפל בהיצע העובדים, הוא מטפל בהכשרות, בהכוונה, בהשמה וכן הלאה. אנחנו מטפלים ביצירת הביקוש לעובדים, קרי יצירת מקומות העבודה. יש מקומות שבהם זה קצת מתממשק. מסלולי התעסוקה שלנו הם מתמרצים מעסיקים להשתתפות בשכר עובדים כדי ליצור את מקומות העבודה לאותן אוכלוסיות. אנחנו, עם זאת, לא מטפלים בפרט, אנחנו לא מטפלים במרכזי הכוון, בהכוונה שלו, בהשמה שלו. אבל אם עכשיו אנחנו, הרי אנחנו יודעים שהתעסוקה בישראל הולכת, כמו בכל העולם, הולכת מאוד מאוד להשתנות בשנים הקרובות. אם מעבירים לטכנולוגיה, אם מעבירים בינה מלאכותית, עם החלפה של בני אדם במכונות וכו וכו, ואנחנו נצטרך לעשות שינוי משמעותי שהוא לא רק ברמת איזה תעשיות מגיעות, אלא איך אנחנו מכשירים עליהם את העובדים. עכשיו אנחנו לא. אנחנו, אני אגיד איפה כן, וזה בדיוק בהקשר שגברתי אמרה, מסלולי הפריון שהזכרתי קודם. לא, יש, לחלקים ממנו יש היגיון, ובחלקים האלה זה משהו מאוד משונה. אנחנו כן עושים את זה, אני אגיד בהקשרים בדיוק שדיברת על טכנולוגיה. כל המסלולים של תמרוץ פריון, קרי הכנסת טכנולוגיה, בין אם זה לתעשייה ובין אם זה למסחר ושירותים, אנחנו מלווים את זה בהכשרות כוח אדם, מכיוון שברור לנו שכוח אדם קיים, חייב לעבור שדרוג על מנת לקלוט טכנולוגיה חדשה. בתוכנית צפון נכנסנו את זה לראשונה, אמרתי 60 מיליון לתעשייה, 30 מיליון למסחר ושירותים. מתוך זה, בסלול פריון יש לו 70% השקעות קשות, קווי ייצור, 30% רכות שהולך בדיוק לנושא הזה של כישורי ניהול והכשרה מקצועית. חוץ מזה, כן, יש לנו תוכניות לעידוד סטודנטים. באיזה כיף הכשרות? אז אני אומרת, זה תלוי בגובה ההשקעה, אבל... בתוך החברה. זה בתוך... מענק פריון הוא עד 3 מיליון שקל, החברה יכולה 30% מתוך המענק עבור הכשרות פנימיות. שברור לנו... זה כבר של עובדי החברה. נכון. אלא בתחילת האנשים שהם עדיין לא עובדים. לא, אז אנחנו... זה לא המגרש שלנו. מקום שאנחנו עושים את זה רק בסטודנטים... אתם נותנים את ההמלצות לפחות, הם עובדים מול... מול החלק המפוצל של המשרד? שלכם בעניין הזה? אנחנו עכשיו מתחילים לעשות עבודה. את התכוונה, אלה סוג המפעלים שמגיעים את פה, מול זה צריך לעבוד, יש... אנחנו יוצרים את ערוצי שיתוף הפעולה כרגע. עשינו למשל סקר מאוד גדול על דרישות לעובדים בתעשייה ואיזה מקצועות, בין היתר בגלל פרישת עולי ברית המועצות. מיד הנגשנו את זה למשרד העבודה, אגף להכשרה מקצועית. אנחנו כן עובדים בשיתופי פעולה. אני חייבת להגיד, בהמשך לדיון הקודם, אנחנו גם בונים את כל התשתיות האלה. לא, פחות. פחות. נודע להם. פחות. זרוע העבודה שהייתה חלק מהמשרד התעסקה בזה עד היום, יצאו מאיתנו, אנחנו מרגישים עכשיו את החלל, מתחילים לבנות את זה, אבל אין ספק שצריך להיות פה שילוב. אבל צריך גם לזכור שהמשאבים נמצאים בעצמם, נמצאים שם. בסדר, אבל מבחינת ההכוונה, אתם בכל זאת הגוף שיש לו את הידע בנושא הזה. מה צריך להכניס? עכשיו בונים את זה. אנחנו בהחלט עובדים איתם כדי שיהיו לנו בעתיד את העובדים. נכון. גם בוועדה של, תודה, קביעת יעד 2030, אנחנו חברים, אני באופן אישי, הוועדה בראשות פרופסור אקשטיין והממונה לתעסוקה, אנחנו מכניסים שם את ההיבטים שלנו ברמה של השדרוג, שדרוג טכנולוגי שהמשק צפוי לעבור. וכן, אנחנו גם, ברור לנו ששדרוג כוח אדם קיים חייב להיות חלק מעליית הפריון, ולכן נכנסנו את זה גם למסלולים שלנו, זה דבר חדש, זה לפני שנה וחצי, זה לא היה לפני שנה. זו התפתחות שאנחנו עוברים ומכניסים את זה יותר ויותר למסלולים.
יש לנו גם מסלולים לעידוד סטודנטים להגיע לתעשייה, ושם אנחנו כן מתייחסים בהחלט גם לחלק של השמה. זאת אומרת, אנחנו כן קצת יותר שם מסתכלים גם ברמת הכישורים של הפרט, אבל שוב, המטרה היא לבוא מצד המעסיק, לסבסד אותו ולעודד מקומות עבודה לסטודנטים כדי שהם ישתלבו בתעשייה היצרנית. טוב, אנחנו נסכם עליהם, יש למישהו הערות נוספות? אתה רוצה, יש לכם משהו להסכם איתו? מחשבות לעתיד, תוכניות, הבטחות. הבטחות עוד לא. תקוות. תקוות יש מלא. התחלה שנה, מה? כן. היעד המשמעותי ביותר שאתה רוצה להגיע. תראה, היעד המשמעותי ביותר שלנו זה... אני מתעסק פה במחלה, אני חושב כי אני לא רוצה לדבר גבוה, אני רוצה להתכנס למה שהוועדה פה עוסקת. אני לא מדבר בחזון של המשרד וידי המשרד ויותר בשקיפות מה שנקרא. וכמו שאמרתי מקודם, אני מקווה מאוד שעד סוף השנה שער לכלכלה יהיה מוכן כדי ש... באמת, אם זה יהיה, אני חושב שזה יקפיץ ויעלה משמעותית את כלי הסיוע ובקשות כלי הסיוע. אנחנו נשמח שיותר יהיה ביקוש לכספים שלנו, למרות שזה יצור לנו בעיה, אבל ככל שעם ישראל יכיר וידע את כלי הסיוע שלנו, כך ידע. אולי היה לא כספים גם, עם הביקוש. גם. ככל שעם ישראל? לא, ככל שעם ישראל יכיר וידע את הכלים ויבקש וינצל אותנו, כך ייטב. טוב, אנחנו גם נשמח לכך, אז נצטרף למשאלות. אני רוצה להודות לכם מאוד על הדיון הזה וגם על ההכנה לקראת הדיון. אבל אנחנו מודדים תעסוקה. מה? אנחנו מודדים תעסוקה. אנחנו רוצים להבין על סוג של תעסוקה. איפה מודדים תעסוקה? החוק הזה נועד לעודד תעסוקה באוכלוסיות שיותר קשה להן להגיע למעגל העבודה. אם זה מבחינת מרחק, אם זה מבחינת מעמד חברתי, ניידות חברתית וכולי וכולי. זאת המשמעות של החוק, ואנחנו צריכים לקבל את המידע הזה כדי להבין אם הוא חוק טוב או לא. או איך אפשר לשפר אותו, אגב, זה לא רק, זה לא בשביל לבטל את החוק, זה כדי להבין איך אפשר להפוך אותו נכון יותר. אני רק מזכיר לגבי הערתך בנושא השקיפות, אחד מתפקידיה של הוועדה, וזה גם במסגרת סמכויותיה לפי החלטת הכנסת על הקמתה, זה בחינת סוגי המידע שעומדים לרשות הציבור. אז זה בהחלט חלק מתפקידי הוועדה לבדוק איזה סוגי מידע עומדים לרשות הציבור ואיזה לא, ואיזה ראוי שיהיו. וזה גם ברמה שוב, פילוח של כמות העובדים בפריפריה, שגרים בפריפריה, רמות שכר, כל מידע כזה שיוכל מאוד לזה. נשים גברים, העסקה של אנשים עם מוגבלות, כל מידע כזה יוכל לסייע לנו מאוד. מיעוטים, כמובן, כל הפירוט הרגיל והמתבקש. נבקש פרסום של התקנות שמהם ירד והתווסף כסף במסגרת העברות התקציביות של 2017 וההשפעה של הקיצוצים על היוזמות והתוכניות השונות. וגם מהו נוהל העבודה בהקשר לעניין הזה, אם קיים בכלל נוהל עבודה מסודר ומהו נוהל העבודה לקראת כל הסאגה הזאת של השינויים התקציביים, בעיקר לקראת סוף השנה, ואיפה הנוהל הזה מתפרסם או לפי מה אתם עובדים. לא דיברנו על לוביסטים, אבל אני רק אשאל בשאלה האחרונה, אם יש איזשהו נוהל אצלכם לגבי התקשרות של תקשורת של עובדי המשרד עם לוביסטים? לא, אבל אין התקשרות של עובדי המשרד עם לוביסטים. אין? אין. איך אתה יודע? אנחנו פה. ואיזה כלי פיקוח אתה משתמש? מה? זה המשרד שלנו. אנחנו יודעים על מה הוצא הכסף, אנחנו יודעים אם משתתף בוועדות, מה הם היו, מדווחים למנכ״ל. אין דבר כזה. לא נתקענו. אפשר להוציא כזה? מה? אפשר להוציא כזה גם אם... מהנועל? כן. שמסביר לעובדי המימין כללי איזה, שהכל זה גם כללי אתיקה, ושאומר לעובדי המשרד מה מותר, מה אסור. קובע. בסדר, קיבלתי. מצוין. טוב, אז שוב, המון המון תודה, בהצלחה, ואנחנו נעקוב. תודה רבה.